התחלנו, השטג? המסכניק, עם יונתן גל. יש איתך עוד מישהו? אוקיי, המסכניק המלצות, אנחנו פשוט נצלול ישר פנימה, המהדורה השביעית של המתכונת הזו. אני רוצה להתחיל בקטגוריית הסרט, ובקטגוריית החדש, ובקטגוריית הסטרימינג, במקרה הזה, באפל TV פלאס מחכה לכם סרט חדש, שנקרא The Lost Bus, האוטובוס האבוד, אני מניח קוראים לו כך בעברית. הוא עלה בשירות הזה ממש בשבועות האחרונים. מת'יו מקונהי, כוכב קולנוע אדיר, מככב בו. זה סרט שמבוסס על סיפור אמיתי של נהג אוטובוס, סקולבס, אוטובוס של ילדים, במהלך אחת השריפות המטורפות שהתחוללו בקליפורניה בשנים האחרונות. וזהו, לא אגיד יותר, סיפור אמיתי, ילדים, אוטובוס, שריפה, מת'יו מקונהי, לא צריך דמיון יותר מדי מפותח כדי להבין לאן זה הולך. הסיבה שאני ממליץ עליו, זה כי מדובר בסרט משפחתי מושלם. כמובן, אני לא לוקח אחריות על כל משפחה בעולם, אבל משפחה סבירה, אני חושב שיש בה מנעד של גילאים ותחומי עניין ומגדרים. אני חושב תעוף על זה כצפייה משפחתית. בכלל, הפורמט של סרט משפחתי הוא דבר שאני מאוד מאוד ממליץ עליו. גם זה עושה טוב למשפחה. לעשות משהו ביחד, כאילו אתם כל השבוע אתם לא יכולים לראות את הפרצוף אחד של השני, מזיינים במוח, מציקים, מטרידים, אתה רק רוצה להיות לבד, עזבו אותי. סרט משפחתי זה תירוץ מעולה לשבת ביחד ולעשות משהו משפחתי ביחד, שאתם כולכם משתתפים פסיביים בו. זאת אומרת, זה לא משהו שמישהו אחד צריך לעשות והשאר צריכים ליהנות, ואז הוא מתחיל להתמרמר. למרות שבמקרה שלי לפעמים זה ככה, אני מתאמץ נורא לעשות את הסרט המשפחתי, ואז המשפחה לא מתנהגת כמו שצריך ואני מתעצבן, אבל בכל זאת, ברוב המקרים, אם אתם תצליחו להתכונן היטב מראש, ולבחור סרט משפחתי מתאים, ויש טיפה רצון טוב מצד כל המשתתפים, אני חושב The Lost Bus לא יאכזב אתכם כסרט משפחתי. למה? כי לאמא, יש את מת'יו מקונהי והיא מתה עליו, ובכלל גם מעניין אותה, זה סרט שמראה גם תמונה מאוד ריאליסטית של החיים באמריקה. אמריקה היא לא מאוד מצועצעת ומלאכותית והוליוודית, אלא אמריקה טיפה יותר אותנטית, כאילו שחלק מהאנשים שבורים, וחלק מהאנשים סתם בורגנים, את אמא זה מסקרן לראות כאילו, אז ככה חיים שם, אז אולי לא נעבור, אולי לא נרד מהארץ, אולי לא נעשה את הדרכון, אז יש לה מת'יו מקונהי, יש לה איזו סקרנות על החיים האמיתיים. לבן המתבגר, זה אקשן ומתח מטורף, כאילו, מה יהיה בשריפה, יצליחו לצאת מהשריפה, איך השריפה מתפשטת, איך באים המטוסים של הכיבוי אש, ומה היה בשריפה בכרמל. חצי מהסרט הזה, הבן המתבגר רק שאל אותי שאלות שאני אסביר לו בדיוק מה קרה באסון הכרמל. אני כמובן לא היה לי את המידע, וגם הייתי עסוק בלראות סרט מאוד מאוד מותח עם מת'יו מקונהי, אז כאילו עזוב אותי, אבל זה תפס בענק את הבן המתבגר. הבת הקטנה, יש ילדים בסקולבס, כן? סליחה אם זה ספוילר, אבל זה פשוט סיפור תופס, והידיעה שזה קרה באמת, תופסת את הקטנים, כאילו, כוכבית על הילדה הקטנה, כאילו, אני יודע שבשביל הרבה משפחות זה יכול להיות שזה יפחיד. יש ילדים שזה יפחיד אותם, הסכנה, אבל אני אגיד את זה בלי לעשות יותר מדי ספוילרים, כאילו, הכל בסדר. זה לא סרט אימה, הוא לא מוגדר כ-18 פלוס, גם לא כ-16 פלוס, לדעתי, אני לא יודע אם מישהו מקלל בו פאק ושיט, שזה מה שבסופו של דבר משפיע על הרייטינג סיסטם של האמריקאים, לגבי איזה גילאים מותר, זה משגע אותי תמיד, שאין להם בעיה לראות רצח, אבל אם מישהו אומר פאק, זה מיד קופץ ל-16 פלוס או משהו כזה. קיצור, זה סרט אלה אם כן, הילדים שלכם ממש ממש פחדנים, זה סרט שאתם יכולים לראות ביחד כמשפחה במובן הזה.
וכן, באופן כללי אני חושב שעל כל בני המשפחה זה יעבוד, כי זה סרט שעשוי כהלכה על ידי אנשי מקצוע משובחים. ביים את זה פול גרינגראס, שהוא במאי בריטי מאוד מיומן בלשלב בין, רגע, אני עושה פה, אתם שומעים את המקלדת שלי? אני עושה ויקיפדיה תוך כדי. We don't fact check, רק לוודא שאני באמת יודע על מי אני מדבר. כן, פול גרינגראס, במאי אנגלי שעשה את United 93, הסרט על אחד המטוסים באסון התאומים, זה שהנוסעים הצליחו להוריד, ספוילר. סרט מתח מדהים, שגם שם הוא משלב בין האנשים שבאמת היו חלק מהטרגדיה או מהמקרה, לבין צילום בימוי מבוים ושחזור היסטורי. אז כך גם כאן, מתיו מקונאי משחק, ולצידו, איך קוראים לה, ג'ינה רודריגז, נו. טוב, אני לא אעשה פאקט צ'ק, אני לא זוכר איך קוראים לשחקנית, אבל יש שם שחקנים הוליוודיים, וזה סרט מופק לכל דבר. אבל, פה ושם, יש פוטאג' אמיתי מהשריפה הזאת. פה ושם יש בן אדם שאתה קולט שהוא לא שחקן, אלא שהוא באמת קבאי, וביקשו ממנו לבוא ולשחזר את מה שהוא עשה באותו יום באמת. וזה הכל מאוד מאוד חזק. אחלה סרט, באמת, פשוט המלצה. קחו שעתיים, בסוף השבוע, אולי שישי בערב, אולי שבת צהריים, וכמשפחה תראו את הסרט הזה. יעשה לכם טוב, וזהו. The Lost Bus באפל TV, זאת ההמלצה על הסרט, ונתקדם. אז לזה אני מתאים, ואני מתחיל להבין שאני בפורמט הזה של המסכניק, אני אהיה סומליה של המלצות צפייה, אני אעשה צימודים של דברים. אז אם ראינו סרט יחסית חדש, יחסית לכל המשפחה, הפארינג, הצימוד לזה, יהיה משהו שלא לראות עם כל המשפחה, והיא תהיה סדרה, והיא תהיה לא הכי חדשה, גם לא מאוד ישנה, אבל כן סדרה שכבר מחכה לכם שם בסטרימינג כבר כמה שנים. הסדרה תהיה דייב. בדיסני פלוס מסתתרת לכם הסדרה דייב. למה אני לא מסתתרת? כי דיסני פלוס, אצל רובנו, בהגדרות של האפליקציה, זה יראה לנו דברים לילדים, כי זה דיסני פלוס. אבל בדיסני פלוס יש לא מעט דברים שהם ממש 18 פלוס, ואולי יותר מכולם זה הסדרה הזאת דייב. יש פה בולבולים, מלא בולבולים, וציצים כמובן. סדרה מאוד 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 גסה. אפרופו בולבול, הסדרה היא הסדרה של ליל דיקי. ליל דיקי הוא ראפר, שאולי נחשפתם אליו, או אולי אם יש לכם ילדים ממש פרועים וחסרי גבולות, אולי הם נחשפו אליו ואז הראו לכם. הוא רפר לבן, יהודי, שקוראים לו ליל דיקי, והוא מרבה לשיר על הבולבול שלו, שזה שהבולבול שלו קטן, והבולבול שלו דפוק ומעוות, והוא עשה כמה שירים, קליפים, קטעי ראפ, שהפכו לוויראליים מאוד, במהלך העשור האחרון, לפחות 5 שנים האחרונות. אחד הקטעים שאני הכי זוכר שלו, זה היה שהוא עשה את Earth, שיר עם מלא סלבס, על זה שאוהבים את כדור הארץ. זה אני רואה יצא ב-2019, כן, אז הוא כבר זמן מה כאילו, הוא כבר זמן מה, פריקי פריידי, שהוא מתחלף בגוף עם קריס בראון. הוא כבר זמן מה, יש לו קריירה בתור ראפ, קומי, נונסנס, גס, צוחק על עצמו, יהודי כאילו, הכי יהודון מפילדלפיה, אבל מקבל קצת כבוד. יש לו איזה פרי סטייל נורא מפורסם, שהוא הלך לאולפן של תוכנית רדיו כאילו, של שחורים, שהיא מאוד מאוד בעלת שם בקהילת ההיפ-הופ, והוא בא ושם ונתן פרי סטייל מטורף, שכאילו אפילו הגנגסטרים הכי אותנטיים, הם מחאו לו כפיים, והוא קיבל שם את הקרד, את האמינות שלו,
והסדרה דייב, זה שאותו ראפר מצחיק יהודי שמדבר על הבולבול שלו, קיבל הזדמנות לעשות סדרה, שיתף פעולה עם אנשים מאוד מאוד מצחיקים שבאו נגיד מ-Curb Your Enthusiasm, מהסדרה של לארי דיוויד, שבאו מסדרה שאני מאוד אוהב, שנקרא The League, סדרה קומית היסטרית, שאולי אני אמליץ עליה באיזה פרק, זאת אומרת, אנשים מהטופ טופ טופ של הקומדיות של הטלוויזיה האמריקאית, ונתנו לו לעשות סדרה. הבחור שאני מאוד מאוד אוהב, מ-High Maintenance, עוד משהו שאני בטוח אמליץ בקרוב. סדרה על איך זה להיות ראפר יהודי מצחיק עם בולבול קטן. כאילו סדרה לא מאוד, אין פה איזה, לא ממציא את הגלגל, פשוט מספר על חייו, אבל הוא איש מאוד מאוד מוזר, עם יצירתיות מאוד מאוד יוצאת דופן, והפלטפורמה הזאת היא עם כותבים קומיים מאוד מאוד טובים, ובמאים טובים, ושחקני משנה טובים, והמון כזה קאמאוז של אנשים מפורסמים פה ושם, ותמיד תמיד תמיד כיף מאז הפמליה ומאז Star is Born, תמיד כיף לראות סיפורו של מוזיקאי שמתחיל מכלום, בתחילת הסדרה הוא כאילו מחכה מחוץ לאולפן בשביל אולי לראות איזה מפורסם, עד הטופ של הטופ שהוא נהיה כאילו סופרסטאר, זה תמיד כיף לראות, כאמור מאוד מאוד גס, לא לראות את זה כל המשפחה, ובונוס קטן שרציתי לזכור להגיד, לפני כמה פרקים אני המלצתי על פרק של ריק רובין, המפיק המאוד מאוד אגדי ואהוב מהחוף של האוקיינוס השקט שם בקליפורניה, ויש פרק אחד שדייב, ליל דיקי, אותו יהודון, מגיע לבית של ריק רובין, אגב גם יהודי, לא שזה משנה, מגיע לבית של ריק רובין, כאילו בשביל שהוא יפיק לו מוזיקה, וזה פרק, אחד הפרקים הכי טובים בסדרה הזאת, אני לא אגיד על זה יותר מדי, אבל כאילו, יש פה איזשהו חיבור בין הדברים שאני ממליץ עליהם. דייב בדיסני פלוס, אדיר, גס, מומלץ מאוד. יש 3 עונות. וזה כבר לא רץ, זאת אומרת, זה באמת סדרת ארכיון. והדבר האחרון להפעם, בפינת היציאה, זה שוב פודקאסט שהפך להיות האזנה פולחנית מצידי, פודקאסט שבאמת כמעט ואפשר להגיד אין לו סוף, זה פודקאסט שנקרא A History of Rock Music in 500 Songs. זה מאוד שונה מרוב הדברים שאני אוהב לשמוע, רוב הדברים שאני אוהב לשמוע זה פשוט אנשים מעניינים מדברים פרי סטייל אחד עם השני, זה פודקאסט מהז'אנר ההיסטוריה כתוב כאילו ממש סקט, אבל פשוט שמעתי עליו יותר מדי המלצות, פתאום מלא אנשים מהז'אנר הראשון שציינתי, אנשים מעניינים שמדברים עם אנשים מעניינים, פתאום איזה תסריטאי שאני נורא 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 אוהב, אמר, אני חייב להמליץ על הפודקאסט הזה, פתאום באיזה פודקאסט אחר, שמעתי מישהו אומר, שה-History of Rock Music in 500 Songs, הוא הפודקאסט האהוב על בוב דילן. שבוב דילן יושב ושומע פודקאסט, זה. וזה פרויקט חיים של איזה fucking weirdo, אוקיי? איזה דוד, שקוראים לו אנדרו היקי, איזה הוביט שמנמן ממנצ'סטר, איש כזה קצת מסכן, כאילו, שזה ברור, לפי איך שהוא טיפה מתאר על עצמו, שהוא סובל מכל מיני בעיות, והוא כנראה איש בודד, אבל הוא מאוד אוהב רוק'נ'רול, והיסטוריה של מוזיקה, והוא כתב על זה ספרים, והוא פשוט אמר, אני לוקח פרויקט, אני הולך לעשות 500 שירים, הולך לבחור 500 שירים, שדרכם אני אספר על ההיסטוריה של הרוק'נ'רול, וכל פרק אני נותן לו, כל שיר, אני נותן לו פרק, ואני נותן את כל ההיסטוריה והרקע, ואני משמיע קטעים משירים, ואני מסביר על מי ניגן, ועל ההפקה, ועל הביוגרפיה של האומן, וזה. חפירה אובססיבית. אבל אני לא יכול להפסיק להקשיב לאנדרו היקי, עם 500 שירים שלו. אני כרגע, בוא נבדוק את הפיד שלי. החלטתי, אחרי ששמעתי, דגמתי איזה פרק אחד, אמרתי, רבק, אני הולך אחורה עד הסוף, והתחלתי בעצם משיר מספר 1, הוא מתחיל את זה בסוף שנות ה-30 של המאה הקודמת, זאת אומרת, יש איזה 100 פרקים עד שמגיעים לאלוויס, אוקיי? אני כרגע נמצא בפרק
לא רואה כלום בלי משקפיים. אני כרגע נמצא בפרק 62. זאת אומרת, אני 62 פרקים, לא, יותר. די, התקדמתי יותר מ-62, רגע, אני חייב לבדוק את זה. אני כרגע באיזה 62 היה ג'יילהאוס רוק, שמעתי ג'יילהאוס רוק מזמן. אני אני ב-71. כן, אני ב-71, אוקיי, למה? יפה. כי פרק 70 ממש הסב לי הנאה רבה, ואני אמליץ ספציפית עליו, ואני אשים לינק לפרק 70 וגם לאיזה סרטון. פרק 70 מספר על קליף ריצ'רד. קליף ריצ'רד היה האלוויס הבריטי. וזה בעצם על הראשונה בסדרה, אולי לא לראשונה, אבל פה הוא מתחיל להגיד הוא מתחיל לתאר איפה שהסיפור של הרוק-אנד-רול מתרחב מארצות הברית ומהדרום ומשיקגו אל אנגליה. וקליף ריצ'רד היה הבן אדם שעשה את זה. וספציפית הייתה איזו תוכנית טלוויזיה שקליף ריצ'רד כיכב בה, שלפי מה שמתאר הבן אדם, פה נולד הפורמט של כוכב הרוק שר שיר בטלוויזיה, והבנות צורכות בקהל, והמצלמה מתקרבת, והתאורה על הפנים שלו, פה זה נולד. זה נורא סקרן אותי, ממש ממליץ לשמוע את הפרק הזה. אני שם את הקישור לפרק, ואני שם קישור לביצוע אחד טלוויזיוני של קליף ריצ'רד לאחד משיריו. אגב, זה לא אותה תוכנית טלוויזיה שאני תיארתי, אבל זה מעביר את רוח הדברים. ובאופן כללי אני אגיד שאם אתם אוהבים מוזיקה, אם אתם נהנים משיר אחד, אוקיי? ואתם רוצים לקחת את זה to the next level, ויש לכם מלא זמן פנוי, תקשיבו לכל 500 השירים. מה זה? הוא עוד לא הגיע לסוף. הבן אדם אז היה כאילו, כי הוא מתחיל, הוא כרגע בעצמו רק בפרק 180, כי הוא באיזשהו שלב הוא התחיל להתחרפן, כשזה מגיע ל-60s, הוא כבר לא עושה פרק לשיר, הוא כבר יכול לקחת שיר, נגיד סתם אני אומר Stairway to Heaven, ולהגיד אני מקדיש לו 4 פרקים. אז זה פרויקט מתמשך, זה פרויקט שכנראה ייקח לו עוד 20 שנה, ונקווה שהבן אדם לא ימות לפני שהוא מסיים את זה, אבל זה מדהים, וזה כיף, ותדעו שאתם שומעים את זה, שזה הפודקאסט שדילן הכי אוהב.